אנחנו נפגשים בשטח עם קובי גילון, סמנכ"ל דו-גלגלי בחברת עופר אבניר, הלכה למעשה האיש שאחראי על כל תחום הדו-גלגלי בעופר אבניר. אהלן קובי. אהלן אביעד. כיף להיפגש איתך בטח בשטח. הסיבה שאנחנו נפגשים ומקיימים את הרעיון הזה היא בראש ובראשונה כי יש בשורה לשוק הישראלי, מותג גז-גז שנמצא היום בבעלות KTM, עובר ליבוא של עופר אבניר. נכון, אז יש... בוא נגיד, נולד ילד חדש, או אח חדש, איך שמי שרוצה שיגדיר את זה איך שהוא רוצה, בעצם KTM, הקונצרן, למעלה רכש את גז-גז לפני, ברבעון האחרון של 2019, כמו שעשו אגב ב-2014 עם מוסקוורנה, ואני מאמין שהדבר הזה הולך לעשות שינוי מהותי בכלים, כמו שקרה ב-2014 עם מוסקוורנה, המעבר הזה, ואנחנו מהרגע שנשמעה הבשורה הזאת אז ב-2019 על הרכישה, אנחנו פעלנו כדי שנוכל לייצג אותם בישראל. כך קרה. אנחנו לא סתם נפגשים בשטח, אנחנו נפגשים דווקא בשטח, כולל רכיבה אפילו על אין כל להיפגש בשטח, אתה יודע. על שתי האוסקוורנות פה שנמצאות איתנו, כי לעופר אבניר בכלל, ולך בפרט, אני יודע באופן אישי, יש איזושהי פינה חמה לתחום השטח. פינה חמה מאוד, עוד בשנות ה-2000, תחילת ה-2000, שעוד התחום הזה היה בחיתולים שלו, לא היו כלים כאלה, כמו שאנחנו רואים פה, אפילו ל-KTM עוד לא היה אותם, זה היה התחלה של KTM, מבחינת האינדורו, ואנחנו עוד עשינו את הדברים מדי הרבמות, לקחנו אופנוע, שהוא אופנוע שבילים עם יכולות מסוימות, והפכנו אותו אז לאופנוע אינדורו, עם יוני לוי ורלים ועניינים ויוון ופה ושם ותחרויות. ושם בעצם התחיל הרומן הזה עם השטח, כי בסוף להיות בשטח ולעשות אירוע בשטח ולעשות מכירות בשטח זה לא כמו לטייל. אתה צריך צוותים, אתה צריך להיות עם הלקוחות כל הזמן. שם זה התחיל. והיום אנחנו רואים דברים שאנחנו עושים היום שעוד התורה נכתבה אז. לפני 20 שנה. עם הדיארים. עם הדיארים. כמובן שהיום הטכנולוגיה היא שונה, והיכולות הן אחרות, והדברים שאתה עושה עם אופנוע אוסקוורנה או אנדורו, הם שונים ממה שאתה יכול לעשות עם דיאר, למרות שתלוי ברוכב, אפשר גם להיכנס לסינגל עם דיאר 400 ולצלוח אותו כמו שצריך. הרכיבה עצמה השתנתה, רכיבת האנדורו השתנתה לגמרי. בדיוק. אוקיי, אז הייתה תקופת הדיארים. בשנת 2014 זכיתם, קיבלתם את מותג אוסקוורנה. המחירות של אוסקוורנה יפות מאוד, זה בעצם החזיר אתכם בחזרה אחרי כמה שנים שלא היו בעצם דיארים, זה החזיר אתכם בחזרה לתחום השטח, היום אתם נחשבים יבואן חזק למדי בתחום השטח, בתחום האנדורו, עם מערך יפה מאוד, המרכז שירות שיש לכם במודיעין, כולל האחסנה, אוסקוורנה כמותג, מוכר לא רע. אני דווקא רוצה לשאול אותך על, הרי אוסקוורנה זה חברה בת, זה מותג של KTM. בכל העולם המספרים מדברים על ממוצע של אוסקוורנה מוכרים סביבות 20% מהמחירות של KTM. בישראל המספרים הם גבוהים יותר. אם אנחנו מדברים על תחום האנדורו בלבד, אז גם באופן כללי, אנחנו מדברים על אזור ה-40-50% מ-KTM. איך רואים את זה באוסקוורנה ומה היתרונות שבעצם אתם מקבלים מהיצרן בגלל הפעילות שלכם פה בארץ עם אוסקוורנה? תראה, קודם כל... הכניסה של אוסקוורנה הגיעה בזמן בדיוק. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על שוק האנדורו, ואתה יודע את זה, אתה כותב על זה הרבה שנים. אם אנחנו מסתכלים על לפני 13 שנה, שמכרו פה בערך 40 כלים בשנה, פתאום הגיעו ב-2019, מוכרים קרוב ל-1,300 כלים. זאת אומרת, הכניסה הזאת עם הדגם הזה, עם המותג הזה, הגיעה בזמן. גם מבחינתנו, כי לא היה לנו הדיאר, אנחנו עדיין מוכרים דיאר, אבל הוא לא, בסוף זה לא זה. ופתאום הגיעה ההזדמנות ונכנסנו חזק מאוד לעניין הזה. זה נכון גם שברחבי העולם בערך 20% נמכרים אוסקוורנה לעומת KTM בישראל, בגלל השוק, בגלל המאמץ, בגלל העניינים שאנחנו עושים, כל המאמצי שיווק שאנחנו עושים במחירות. אנחנו עושים על כל שני KTM אוסקוורנה אחד, שזה ריישיו יחס טוב מאוד. אוסקוורנה מעריכים את זה, הם רואים את זה כבר 6 שנים. גם מבחינת הפעילות וגם מבחינת הנתוני מחירות שלנו.
הם גם ראו את סניף מודיעין, שבאמת זאת פריצה של, שאנחנו שנה וחצי עובדים עם הסניף הזה כבר, עם כל מה שיש לו מסביב. אנחנו פה, אחרי רכיבה של 3 דקות, אני ואתה, ממודיעין, מהאיש פרו. זאת אומרת, הגענו עם המכונית והגענו לפה תוך 3 דקות. זה, אין דברים כאלה. זה לא קיים בעולם, אלא אם כן, ארצות הברית, אולי ליד מסלול מרוצים, מוטוקרוס. אבל תוואי כזה גדול אין, עם אולם כזה. דיברנו על זה גם לפני, שאתה מגיע, אתה לא צריך את הרכיבת מבחן. מה שאתה צריך לעשות בדרך כלל בסניפים עירוניים. פה הגעת, נכנסת, תודה, שלום, ביי, מקלחת, ותקנה את האופנוע שלך. והדברים האלה היצרן ראה, הוא רואה. וחשוב שהוא יראה את הדברים האלה, ועובדה שהוא גם מעריך אותנו. ומכאן גם הגיע השלב הפרק הבא, שקוראים לו גזגז. שהוא אמור להשתלב בדיוק לתוך העניין, כמו שציינת זה למעלה, ויש כמה מותגים ששייכים ליצרן הזה, זאת אומרת, גם ההנחיות, אם זה נקרא CI, ה-Corporate Identity, יבואו ביחד, הוא יתווה את הסיפור אלינו. זאת אומרת, זה לא צריך עכשיו לחשוב יותר מדי איך יגידו בדיוק איפה לשים אותו בתוך הסניפים שלנו ואיך להתייחס אליו. גזגז זה לא יהיה, הוא סקוורנה. הוא יהיה דומה, הוא יהיה שונה ממה שהיה גזגז לפני, הוא יהיה דומה לזה, אבל עדיין יהיה את הבידול שאנחנו גם מחפשים אותו כל הזמן, כי אנחנו לא רוצים לאכול מעצמנו. לגזגז יש מטרות. בוא נגיד, הכוונת שלו יושבת על לא סקוורנה או על KTM, יושבת על בטא, לצורך העניין. אז לשם צריך לחבר. אוקיי, אז זאת הזדמנות טובה לדבר על גזגז. יש לכם את מותג הוסקוורנה, מותג שעובד, מותג שמוכר, מותג שמוכר בקרב קהילת רוכבי האנדורו בישראל. מה הרעיון היה להביא את גזגז? כי כמו שאתה אומר, זה יכול ליצור איזושהי סוג של קניבליזציה. תראה, בסוף יש אסטרטגיה של יצרן. לא סתם הם הולכים וקונים את הוסקוורנה וקונים את גזגז, והם ממצבים אותם בסוף. זאת אומרת, יש את אותו מיצוב שמגיע מהיצרן, שלצורך העניין KTM 6 Days נמצא בפרימיום, ומתחתיו נמצא סקוורנה, ואחר כך נמצא KTM סטנדרט, ואז מגיע גזגז. זאת אומרת, שיש בעצם ממש מבנה מיצוב מחירים, מיצוב מיתוגי, בידול בין 4 המותגים האלה. לצורך העניין, אם תסתכל על עולם הרכב, אז יש את VW. שיש להם את אאודי, ויש להם את גולף, ויש להם את סקודה, ויש להם את סיאט. וכל אחד נמצא בסוף המנועים, אותם מנועים, אנחנו יודעים כולם. אבל בסוף המשחק מדבר על איך תעשה את הבידול, איך תעשה את המיתוג. אתה שתרכב על הוסקוונה, מה זה אומר שאתה רוכב על הוסקוונה? מה זה אומר שאתה רוכב על גזגז? מי ירכב על גזגז? מי ירכב על הוסקוונה? מי רוכב על KTM? מי רוכב על בטא? זאת אומרת, הכניסה שלנו, וזה ייקח עוד טיפה עד שיגיעו הכלים הראשונים, ואנחנו הולכים ללמוד יחד עם היצרן, בגלל שבסוף הם מנחים גם. וכל השיווק של KTM למעלה של הקונצרן, בונה עכשיו בדיוק את הבידול של כל מותג. אין לי ספק שכמו שהוסקוונה מאוד דומה ל-KTM, בסוף המנועים, הטכנולוגיה, יש פה ושם, יש לינק ועניינים, אנחנו מכירים את זה, ופה גם יבואו מאוד straight forward, איך הדבר הזה צריך לפנות, ואנחנו בעצם... יש לנו מצד אחד את הוסקוורנה שהוא יהיה מותג הפרימיום שלנו ויש את גזגז. הכוונה היא למצוא את אותם לקוחות או פה או פה, לא לכל אחד מהשני. יש מטרות, לכל אחד יש את המטרה שלו, כל מותג על מי הוא נלחם לצורך העניין, אבל ביחד. זאת אומרת שכל השיווק וכל המחירות וכל הסניפים וכל הדברים יהיו ביחד לצורך העניין. אם יש יום הדגמות, ברור שמגיעים שני הדגמים, שני המותגים. עם אותם אנשי מכירות ואותם סוכנים, אותם אנשי מכירות, כן, כן, פשוט מאבים אותו בעוד מותג עם עוד דגמים בתוכו. אגב, יהיו דגמים של מוטוקרוס מאוד מעניינים. זאת אומרת, גזגז גם הולך למוטוקרוס, ממה שאני רואה כרגע, כן? הוא הולך למוטוקרוס אפילו יותר חזק מוסקוורנה. טריאלי? טריאל, כן. הדגמים הראשונים שיגיעו, הם יהיו טריאל. בגלל ש... הרכישה הייתה בנובמבר, עכשיו בוחרים את היבואנים, מתחילים עם מטריאלים, ובחודש, סביבות חודש אוקטובר, אלא אם כן קורונה קצת דחתה את הסיפור, אז בוא נגיד אוקטובר-נובמבר גם לא יהיה איקמה, לא יהיה תערוכה, אז לא יציגו, שם כבר יגיעו הדגמי אינדורו, יגיעו הדגמי מוטוקרוס. זאת אומרת שהסנונית הראשונה שנכנסת לתוך השוק היא דווקא הטריאלים, 2-3 דגמים. זה שהוא קטן,
מאוד, גם בעולם וגם בישראל, אבל אני גם אחרי שיחות שעשיתי עם היצרן וגם מחשבות שאנחנו עושים אצלנו, טריאל יכול ללמד אותך טכניקה לרכב באינדור ומוטוקוס. בסוף אנחנו יודעים שכל הטובים, גם אתה טוב, אבל הטובים, התחילו בטריאל. זאת אומרת שאם אנחנו נדע להיכנס דרך הטריאל, ללמד, אפילו בסניפים שלנו, ללמד את הרוכב אינדורו בטכניקה דרך טריאל שיחזיק אצלו, ואחר כך יעבור לאינדורו, זה שם. עוד כלי שיכול באמת להכשיר, אתה יודע, להכשיר את הבן אדם. יש דברים על טריאל שלא עושים באינדורו, נכון? לחלוטין. מה לגבי רמות מחיר? הן יהיו שונות מיוסקוורנה ו-KTM. אז כמו שאמרתי, הם יהיו, יש ארבע רמות. Six Days, יוסקוורנה, סטנדרט, KTM וגז-גז. הם מדברים על פערים בין הכלים. אני עוד לא יודע להגיד בדיוק כמה, אבל זה יכול לנוע פערים של 10% בין, בוא נגיד, יוסקוורנה, אפילו אולי יותר מ-10% יוסקוורנה לגז-גז, ואז גם הפער, יש פער בין KTM לגז-גז. זאת אומרת, צריך לשמור פה על מיצוב מחירים. אגב, משהו שאנחנו מ-2014 עושים. אנחנו, שנכנסנו לשוק, אמרנו, אנחנו לא רוצים להתחרות בתחרות מחירים. צריך לשמור, כי בסוף המחיר שאתה עושה ללקוח, הוא צריך בסוף למכור את האופנוע עוד כמה שנים, ואתה רוצה לשמור על רמת מחירים, גם למשומשים וגם לחדשים. אנשים מעריכים את זה. זאת אומרת, היה פה בשש שנים האחרונות, השוק לפעמים מושך אותך למטה, מבחינת המחירים. ניסינו כמה שיותר להישמר גם כשאתה מפסיד מחירות. כי בסוף צריך אסטרטגיה מסוימת. אני לא מדבר על סוף שנה והחלפות של שנות מודלים. אני מדבר על השוטף הרגיל. אותו דבר יהיה כאן. אותו דבר יהיה עם גז-גז. אותו דבר יהיה כאן. מעניין מאוד. תוכניות מיוחדות לגז-גז בישראל? יש לי הרבה תוכניות. אני עוד לא רוצה לחשוף אותם, שנגיע אליהם לחשוף אותם, אבל אני יכול להגיד לך שתהיה פעילות יפה במוטוקוס. משהו ש... בשנים האחרונות הוא מתפתח, אבל הוא מאוד מאוד מוגבל. יש מסלול אחד, יש קליקה מאוד מאוד ככה סגורה, קשה לו לפרוץ לדעתי, למרות שמוכרים, גם אנחנו מוכרים את יוסקוורנה, אבל פה יש הזדמנות, אנחנו נהיה חזקים שם גם, כמובן באינדורו. ולך תדע, גז-גז יש להם תוכניות ארוכות טווח. אולי יגיעו איזה אופנועי כביש באיזשהו שלב גם. כן, זה הדיבור. כן. אלה השמועות. למרות שכרגע, זה שמועות, כרגע... שמועות עם מנועים של CF מוטו, נכון, שזה נכון. גם מתקשר אליכם. נכון, נכון. אז, אבל כרגע באמת, התוכניות הן מאוד ארוכות. אבל נכון לעכשיו, ברגע שאתה מביא מותג חדש, ואתה צריך גם להסתכל עכשיו, מה אתה עושה שנה, שנתיים הקרובות, כדי להחדיר אותו כמו שצריך. כמו שעשינו עם יוסקוורנה. מעניין מאוד, אנחנו מצפים לזה בקוצר רוח, רוצים לראות את גז-גז בישראל, אני חושב שזה משלים פורטופליו שלם של דגמי אנדורו, לא רק שלכם, גם של KTM, של בטא, של שרקו, של TM, יש ליין רחב מאוד של אופנועי אנדורו בישראל, ברמות מחירים שונות, זה טוב לקהל, לצרכנים, ותחום האנדורו מתפוצץ, אנחנו מאוד אוהבים את זה. תחרות זה דבר טוב. לכולם. בסוף שיש מגוון וגם השוק מראה יראה את הגידול בהתאם, אז ככל שיותר זה יותר טוב. קובי גילון, תודה רבה. הרבה הצלחה עם גז-גז ויוסקוורנה. תודה רבה. תודה לך, בקרוב גם יהיה אדום, אז נקו על אדום.